חנות אחרת. אתם בטח שואלים מה. חנות הבורגראנג'. אומנם קצת בלגן וקצת יותר הרבה אורחים, אפשר להגיד. אז אולי הוא מוביל בתחרות. יום אחד הלך לדבר עם האישה ששמה מייגן בחנות הבגדים. למה אין לקוחות ונצח אותי בתחרות? היי מייגן. נוני, מה אתה עושה כאן? אני באתי כבר, שאולי תודי בזה שאני ניצחתי ואת מפסידה. איזה ניצחת? זהו זה שאין לי היום אורחים ולך יש, זה אומר שעכשיו אתה תנצח? לא, עובדה, ואני לא מוותרת. זה שיש לך יותר הרבה אורחים זה לא אומר שאתה תנצח, עמוד. אוקיי, אז נקפיד את התחרות עוד כמה ימים, אוקיי? היא נזכה בגביע גדול בדרך כלל, והחנות הזאת תזכה, ומי שתפסיד תיסגר. אז ביי, ובהצלחה במרכאות. מה אני אעשה? אוי, שלום. תודה לצופים בבית שבטח רואים את זה. אז מה יקרה בפרק הבא? איך תלך לתחרות? מעניין, רק תמשיכו לצפות בפרק הבא של המתחרים שלנו. ככה קוראים לזה, אני חושב. אני עוד לא יודע. אבל תצפו בפרק הבא. ביי.